התכוננו להגשים את כל משאלות לבכם. בשכונת האירוס החדשה שבראשון לציון בונה חברת צרפתי שמעון את מגדלי צרפתי, פרויקט יוקרתי המהווה שילוב מושלם של בנייה מודרנית, איכות חיים ללא פשרות ומיקום מעולה. מגדלי צרפתי מעניקים לדייריהם חוויית מגורים מפעימה ויוצאת דופן המיועדת לאנשים המזהים גדולה המצויה בפרטים הקטנים. פרויקט מגדלי צרפתי מוקף בגינות ובשטחים ירוקים רחבי ידיים. הפרויקט ממוקם מרחק הליכה רגלית קצרה מתחנת הרכבת וממרכז עזריאלי ראשונים הנבנה בימים אלו, ויכלול קניון גדול ומגדל משרדים. בנוסף, תכלול השכונה מוסדות חינוך, מרכזי תרבות וספורט, מרכז מסחרי ושבילים לרוכבי אופניים. זה הזמן לעטוף את המשפחה באיכות ובנוחות מכל הכיוונים. מגדלי צרפתי סמוכים לכביש 431, המוביל במהירות ובנוחות לנתיבי איילון ולכבישים 1, 4 ו-6. הוסיפו לכך את הגשר המיוחד להולכי רגל, אשר ייבנה בסמוך לפרויקט ויוביל את דייריו בתוך דקות ספורות אל תחנת הרכבת ולקניון החדש, ותגלו כי מיקומו של ביתכם החדש הוא פשוט מושלם. פרויקט מגדלי צרפתי בראשון לציון הוא ללא ספק התגשמות חלום המגורים העכשווי, והוא כולל את מגדלי צרפתי, 2 מגדלי יוקרה בני 17 קומות, ואת מדורגי צרפתי, 2 בנייני בוטיק מפוארים בני 6 קומות. מדורגי צרפתי, מלאכת מחשבת של תכנון חכם ברמה הגבוהה ביותר. בכל קומה ישנן רק 2 דירות, ובהן דירות גן עם בריכה פרטית, דירות 5 חדרים ודופלקסים עם בריכה פרטית וסלון בגובה של 6 מטרים. הדירות ייבנו עם אלמנטים של בנייה ירוקה, והן מציעות מפרט טכני עשיר. כל דירה נהנית מ3 כיווני אוויר לפחות, חללים גדולים ומרווחים, פתחי אור רבים ומרפסת שמש רחבת ידיים. המבנה המיוחד של הבניין ומספר הדיירים הקטן מבטיח לכם פרטיות, אינטימיות וחוויית מגורים ייחודית. מגדלי צרפתי. בכניסה לכל מגדל יקדם את פניכם לובי מעוצב ומפואר. הדירות במגדלים גדולות ומרווחות, והן נהנות מהשילוב המנצח של תכנון אופטימלי, איכות בנייה, מפרט טכני עשיר, מרפסת רחבת ידיים וחנייה פרטית. המיקום הנפלא, השכונה החדשה, הצעירה והמתפתחת, התכנון החכם וסטנדרט הבנייה הגבוה, כל אלו הופכים את חוויית המגורים בפרויקט למושלמת. זה הזמן להצטרף למגדלי צרפתי, פסגת היוקרה של צרפתי שמעון בראשון לציון.